בוא נצלם. לך פה לאורך. בוא. יש לי יופי. זה היחדה שלי. זה יפה. זה יפה ככה. לראות איזה אחת מיוחדת. זהו? לא יכולה לחזור, אני כל המים. איזה את רוצה? איזה? איזה יחדה את רוצה? איזה יחדה? בואי משהו באמצע, חכי שלא נפריע להם. פה שיראו גם קצת הים. באמצע יפה. חכי רגע, מלכה, שערי פה במקום. כן, זהו פה. בוא נלך משם, לספינה הגדולה. ספינה גדולה. איזה את רוצה? איזה יחדה? רגע, נעבור שם. אז בוא מסביב. זה מצלם. זהו, בני. הנה היחדה שלי. וגם זאת היחדה שלי. כל היחדות שלי. הנה, עכשיו את... תופס? איזה, בטח שאני תופס. יופי פרץ. אוהבת אותך. יאללה.